כיוון שלומדים פסחים, למדתם כל פסחים כבר בקיאים אפור וישר, אז יכול להיות שכל מה שאני אגיד לכם זה יהיה חזרה, ואולי לא. כידוע, אמותינו ונשותינו, דבר נשותינו, הן תורכות הרבה לפני פסח, וניקוי הבית, בדיקת חמץ. חלק מזה לא קשור לחמץ, חלק מזה זה בשביל שפעם בשנה לעשות מה שנקרא ניקוי האביב, לחבס את הוילונות, לקרצף את הארונות וכדומה, לא קשור לפסח. אבל גם מה שקשור לפסח, זו עבודה מאוד מרובה. בדיקת חמץ בתקופת חז"ל זה היה בליל י"ד. היום מתחיל לבדוק את החמץ עם נר בליל י"ד. אצלנו מתחילים כבר לנקות את הבית מפורים. 30 יום לפני החג כבר מתחילים לנקות. אז השאלה אם כל מה שעושים זה באמת נצרח, זה לא נצרח, מה המינימום ומה המקסימום. יש לה הדרכה ידועה של החזון איש, שצריכים לבדוק את כל הספרים, לעבור ספר ספר, מהחמץ שנמצא בתוכו, או שכל השנה כולה לא משתמשים בספרים בחמץ, אבל מי שמשתמש מדי פעם מביא את הספרים שלו על השולחן, ולא, והספרים שלו הם לא מונחים במקומות שיש תרנגולים, שהתרנגולים מנקרים את כל החמץ שבספרים, אז הוא צריך לבדוק את כל הספרים אחד אחד, ולא, הוא צריך לגנוז את הספרים בפסח. באמת לפי חזון איש, הסיפור לא פשוט בכלל, ומה שעושות אמותינו, זה אפילו לא יוצא מידי חובה של רבע ממה שהחזוני שדרש וחייב. אז לכן נבדוק מה ויש דברים מפורסמים של אחי הרב שלמה שאומר שאפשר לנקות את כל הבית בפסח, לא זוכר מה הוא אמר, בשלוש שעות, כל הבית בשלוש שעות. ודאי אם אחי היה בודק את הספרים בספרייה שלו אחד אחד, זה לקח לו, אולי צריך להתחיל בפורים, צריך להתחיל בחנוכה, לבדוק את הספרים. אז מאיפה מתחילה כל המחלוקת הזאת, מאיפה היא נעוצה? אז אני רק אזכיר את היסודות הידועים והמוכרים, רק בשביל להיכנס חזרה לעניינים. מדאורייתא, בשביל לא לעבור בבל יראה ובל ימצא, יש שתי עצות, או ביאור או ביטול. בשביל לבאר את החמץ, צריכים לבדוק את החמץ, אתה לא יכול לבאר את החמץ מבלי לבדוק את החמץ, בדיקת החמץ היא זאת שמאפשרת את הביאור. והאפשרות השנייה זה ביטול, כאשר יש מחלוקת מראשונים, אז זה ביטול, אם זה הפקרה, או זה מצוות תשביטו, ביטול כהפרדה. טוב, זה למדתם בתחילת מסכת פסחים. והגמרא דנה, למה צריכים גם לבטל, וגם צריכים לבדוק ולבאר. אז אומרת הגמרא בפסחים כך, אמר רב, הבודק צריך שיבטל, מופיע בדף שבפניכם, הבודק צריך שיבטל. גם אחרי שאדם בדק ובהיר את כל החמץ, עדיין צריך לבטל. מה הייתה, מה? למה צריכים אחרי הביטול, אחרי הבדיקה, צריכים לבטל? אחרי אם אדם בדק, אז אין כבר חמץ בתוך הבית. אז אומרת הגמרא, הנה מה משום פירורים. כלומר, גם אדם שבודק את כל הבית, ועדיין נשארו פירורים. בפירורים זה קטן. אתה בודק, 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 בודק. פספס את הפירורים. אז יש צורך אחרי הבדיקה. למה? כי הבדיקה היא לא הרמטית. הבדיקה היא לא מושלמת. אז נשארת אחרי הבדיקה פירורים. אומרת הגמרא, הלא חשוב. הפירורים הם לא חשובים. פירורים לא חשובים, פירושו של דבר, מה אומר רש"י?
רש"י לא אומר, אבל המובן הוא פשוט, פורים לא חשובים, ובטלים אליהם. אחד אומר את הגמרא, לא, גזרה שמה עם סגולוס כפייה, ודעתי ילווה, וכל אומר את הגמרא, שמה, לא, שיפספס, לא מדובר בדבר שלא ניתן קשה לבדוק, מדובר שהוא יפספס, יפספס, סגולוס כפייה, והיא לא חשיבה, היא כן חשיבה. אז היוצא מתור דברי הגמרא, שפירורים הם לא חשיבים, הם בטלים. אז אם פירורים הם בטלים, כי הם לא חשובים, אז לכאורה, לא צריכים לבדוק פירורים. אז זה מה שאומרת הגמרא. הבודק, לא צריך לבטל מחשש שמה נשארו פירורים, כי גם נשארו פירורים, לא קרה כלום. אין בזה שום בעיה. הם בטלים מאלה. אז לכאורה זה בניגוד לחזון איש. מה אתה מתחיל לבדוק ספרים שאולי יש פירורים, פירורי חמץ, לפנים? פירורים בטלים. ואם פירורים בטלים, אז הבדיקת חמץ היא, במקום חודש וחצי, אז בדיקת חמץ היא הרבה יותר קצרה. כי כל מה שאתה צריך לחפש בתוך הבית, מה אתה עכשיו צריך לחפש בתוך הבית? קלוסקות יפיפיות. אולי אם יש איזה ילד ישיר איזה ופל הרבי בתוך המזרון, בסדר, תרים את המזרון, זכור, מה כבר יש לבדוק? מה, בחדר שינה שלי הרביתי גלוסקה יפפייה? אם הייתי מרבי, כבר אשתי הייתה מוצאת, וכבר הייתה מתיחה עליי, מה אני מרבי גלוסקה יפפייה בתוך החדר? איפה יש גלוסקה יפפייה? אז אפשר לבדוק, במדבר, אולי שכחת בזה ארון. כמה זמן זה לא קרה לבדוק גלוסקה יפפייה? אפילו ואפל. צריכים להוציא את כל הצלחות, ולחזיר את כל הצלחות, להוציא את כל הסכום, להחזיר את כל הסכום, לקרצף את המקרר. לא יודע כמה זמן לוקח אתכם, להורים שלכם, נקות את המקרר, אבל אני יודע שנקות את המקרר לוקח הרבה הרבה זמן. אבל מה יש לנקות? אתה אמרתי, כל מה שאתה המקרר, אתה מוציא, ונגמר העניין. נשאר כמה פירורים, פירורים לא חשיבה ובטלה, נגמר העניין, אין עליהם בדיקת חמץ. אומר חזון איש, לא. גם על פירורים יש חובת בדיקת חמץ. מה שכתוב בגמרא? שלא צריכים לבטל אותם. אבל צריכים לבדוק אותם. מה הפשט? אם לא צריכים לבטל אותם, סימן שלא עוברים עליהם בעלי רבן ימצא. אז אם לא עוברים עליהם בעלי ימצא, אז מה פתאום צריכים לבדוק אותם? החזון איש, כידוע, תחילת מסרת פסוחים, יש מחלוקת ראשונים למה המבטל צריך לבדוק. לפי רש"י, המבטל צריך לבדוק מחשש שיבוא בעלי רבן ימצא, כמו שהסביר הר"ן באריכות. שיגיד כל חמירה כהפרדה הרע, אחרי פסח נאכל את זה, בקיצור לא יבטל, כך אומר הרע. לכן, גם אחרי שביטלת, אדם צריך לבדוק. חשש שמה תעבור בעלי רבי מצא. פירורים, אם לא צריכים לבטל, פירושו של דבר, שלא עוברים עליהם בעלי רבי מצא, אם לא עוברים עליהם בעלי רבי מצא, אז גם לא צריכים לבדוק. אבל לפי שיטת התוספות ורוב הראשונים, שהמבטל צריך לבדוק למה שמה יאכל את החמץ, יגיד זה כמו הפרדה הרע, יגיד דווקא בפסח, יגיד דווקא אני רוצה לאכול הפרדה הרע, כבר מזמן לא אכלתי הפרדה הרע, אז אחרי שהוא ביטל את החמץ יבוא לאכול אותו. לכן המבטל צריך לבדוק, אומר כשניך אומר חזוניש, זה הסיבה שצריכים לבדוק את הפירורים, זה הסיבה שצריכים לבדוק את הפירורים. למה? נכון שפירויים האלה הם תלו ואלהם בלי בר למצא, מכיוון שהם לא חשיבה. הם לא חשיבה, אז הם בטילים. אבל יש חובת בדיקה, לא מצד בלי בר למצא, יש חובת בדיקה מצד אכילה. נראה, הנה מה, מביא את החזון איש, לא מופיע בדף. אני אקריא לכם. הנה מה משום פירויים הלא חשיבה. נראה, די לעניין חיוב מחיצה שתקנו חכמים, אין חילוק בין פירורים לגלוסקה יפה.
אילקר צריך לבדוק את הספרים משום חשש פירורים אף שאין בהם כזית. רב שלום הזה אמנו, ירבח. ובפשיטות נראה, וכל זה לינן ביטול. אבל הבדיקה שפיר חייבים משום גזרה שמה יבוא לאוכלם. שאלת הגמרא היא, למה בודק צריך שיבטל? תבדוק שמה תבוא לאכול. אני לבטל, לא צריך. אכן מדברי המשנה ברורה, משמע שסובר את זה בפירורים לקח חובת בדיקה, וצריך עיון מנהלה לפרש. זה הנושא שלנו. אם יש חובת בדיקה על פירורים, אז צריך להתחיל לבדוק את הבית כבר מחנוכה. אם אין, אם לא, צריכים לבדוק פירורים, אפשר להתחיל לבדוק את הבית בליל 14. סתובב בבית, רבע שעה, תחפש אם יש איזה גלוסקה יפיפיה, ונגמר העניין. אז זה לא מחלוקת כזאת קטנה. זה מחלוקת בין עבודה של חודש לבין עבודה של 3 שעות. זה הנושא של השיעור שלה. מה רצית לשאול? בשלוש שעות לא מספיקים לצבוע את הסורגים. בסדר. זה עושים אחרי פסח. ספירת העומר. טוב. אז נתחיל מגמרא מסכת פסחים, לא, מגמרא אז אחר כך אני רואה שהבאתי את הגמרא ואת התוספות ואת הר"ן לגבי בדיקת חמץ, ביטול חמץ, אם זה בגלל זה או בגלל זה, אם זה בגלל אם זה בגלל חשש בל יראה ובל ימצא, או שזה בגלל חשש אכילה, אבל חוששים לטעם הזה של חשש אכילה. אז יש גמרא בפסחים דף מ"ה עמוד א', אמרו לי אצל הרבי שלמדו לאחרונה את הגמרא, אני רוצה להראות לכם כמה וכמה דברים. יכול להיות שהרבי כיסה את הכל בכל מכל כל, ושם הלו כיסה, אז נראה כמה דברים. אז נעבור מהר על דברי הגמרא לטובת מי שלא מכיר את הגמרא. בצק בסדקי עריבה. יש עריבה, עריבה זה כלי שלשים בו את העיסה. דייקה. כלי של השים בו את העיסה. אם יש כזית במקום אחד חייב לבאר. אם לאו, בטל במיעוטו. אז תראה מכאן שפחות מ... פחות מ... יש פה דפים, יש אין עוד דפים. שפחות מכזית זה בטל. וכן יניעת פתומה. אם הקפיד עליו חוצה, תביאו את זה בקיום, זה קרבה. כך כתוב במשנה. אמר ויהודה אמר שמואל, לא שנים, במקום שנשואים לחזק. נשואים לחזק, הכוונה בצדדים. מקום שעשויים לחזק, הכוונה בשוליים, אינו חייב להיראה. וכל הדין של המשנה שלנו נדבר בצדדים. שם המשנה מבחינה בין חצי זית, לבין, בין כזית ובין פחות מכזית. אבל במקום שעשויים לחזק, אם זה נמצא בשוליים, אינו חייב להיראה. מכלד פחות מכזית, אפילו במקום שנסו לחזק, אינו חלבר. יוצא לפי הדעה הזאת, פחות מכזית, לא צריכים לבאר. כל מה שכתוב במשנה שלנו, פחות מכזית לעולם לא צריכים לבאר. לא בשוליים ולא בצדדים. רש"י, רש"י מכלד פחות זית, ואתם אומרים, אתם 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 אומרים, שמע מינה דפחות מכזית לא חשיב וכו'. היא קודם מתנה לה הסיפה. יש דעה נוספת. אמר ויודע מה הרב שמואל, לא שנו אלא במקום עשו לחזק. ההבחנה בין פחות מכזית לכזית זה מקום שעשו לחזק, דיינו בשוליים. מקום שאין עשו לחזק זאת אומרת בצדדים, חלבר. מכלד כזית, אפילו גם מסור לחזק חייב. נפסקה הלכה כמו הדעה השנייה. דהיינו, שחצי זית לא צריכים לבאר, אבל רק שזה בשוליים. למה?
כי אם זה עשוי לחזק, מה דינו? למה דווקא בשוליים פחות מכזית לא צריכים לבאר? כי? כי זה משמש כחלק מן הכלי. יש לו כלי, יש לו סדקים, בסדק, עוזם, עיסה. עיסה זה כמו דבק. ולכן זה בטל הכלי. זה בטל הכלי, זה כבר לא חמץ. הוא לא צריך להגיד, זה סוד ביטול חמץ. זה מבוטל, מצד המייס, זה ממש מבוטל, זה כמו דבק. בזמנו, בבתי ספר, היו עושים כל מיני עבודות יצירה עם דבק מקמח, ילדים. היו עושים קמח ועושים מזה, והיו עושים מזה, דבק, זה דבק, קמח זה דבק. אבל זה דווקא במקום שעשוי לחזק, דיינו בשוליים. בצדדים, חצי זית צריכים לבאר. זאת אומרת שחצי זית מצד עצמו צריך לבאר. חצי זית מצד עצמו הוא לא בטל. חצי זית מצד עצמו הוא לא בטל. רק אשר אתה שמת אותו בשוליים ואתה יפרת אותו לחלק מן הכלי, ביטלת אותו וזה חלק מן הכלי, אז לא צריך לבאר. אבל בשוליים בצדדים צריך לבאר. אותו דבר על הרצפה, כל דבר שנמצא על הרצפה לפי זה צריך לבאר. דבר שנמצא בארון, שאתה משאיר את זה בשביל את הפירורים האלו, אתה משאיר את הפירורים האלו בשביל לחזק את הארון? אומר חזון איש, גם לפי הדעה הראשונה, גם לפי הדעה הראשונה שאומרת שבכל מקום חצי זית לא צריך לבאר, זה דווקא חצי זית שנמצא או בשוליים או נמצא בצדדים. שמה שנמצא בשוליים ובצדדים, מה זה נקרא נמצא בצדדים? זה נמצא בצדדים. אבל מה הוא עושה שם בצדדים? תשובה. למטה הוא עשוי לחזק. בצדדים, מה הוא עושה? כנראה שגם יש לו איזה תפקיד. לא, זה לא סתם איזה חצי זית שעוד מעט אתה מכניס אותו למדיח כלים וינקה אותו. זה כנראה שגם שם הוא נמצא שם עם איזה תפקיד. מה התפקיד? צדקים. רק למה אתה צריך לחזק? בצדדים, הוא גם כן בטל, כך טוען החזון איש. אבל זה לא כל כך חשוב לנו, למה? כי בין כל וכל נפסק כמו הדעה השנייה. הדעה השנייה אומרת שחצי זית לא צריך לבאר, אבל רק שזה נועד לחזק. החזון איש רוצה לומר שגם לפי הדעה הראשונה, החצי זית לא צריך לבאר, זה בגלל שיש לו, הוא דבוק. הוא דבוק. וכמתור דבוק הוא בטל. אבל אם זה נמצא על הרצפה, לא דבוק, לא בטל, צריכים לבאר. אז זה כך הולך. חצי זית, לפי המסקנה כאן, צריכים לבאר. הגמרא שאומרת בדף עמוד ב' שפירורים לא חשיבה, הכוונה לא חשיבה לעניין זה שלא צריכים לבטל אותם, אבל צריכים לבדוק אותם. מזה נוסדה שיטת החזון איש. ומזה הסיק החזון איש שצריכים לחפש את כל הפירורים בתוך הספרים, ולבדוק את כל הספרים הפירורים. ואם אתה לא בודק את הספרים הפירורים, אתה צריך לקחת את כל הספרים ולשים אותם יחד עם כלי חמץ, עם מחיצה. כמו ש... כלי חמץ, לא צריכים להכשיר אותם לפני פסח. קח את הספרים, לא צריכים להכשיר לפני פסח. מספיק, תיקח את כל הספרים, תשים אותם, מאחורי מחיצה. סיפר לי חבר, שפעם אחת נכנס לבית כנסת בבני ברק, בפסח. היה שם בית כנסת גדול, עם ארונות ספרים, עם המון ספרים. כל הספרים היו מחוסים. כל הספרים, פרסו עליהם איזה, לא זוכה, איזה יריות, אטומות, שיטת החזון איש. כמו שהחזון איש אומר, צריך להיות מאחורי מחיצה. זה הייתה מחיצה שהם שמו.
טוב, אז מה אנחנו אומרים? טוב, זה מה שצריכים להגיד. הכל היה יכול להסתדר יפה מאוד, אם מלא הקטע הבא בגמר. אמר ונחמן אמר שמול. שני חצאי זיתים וחוט של בצק ביניהם. יש עריבה, יש שני חצאי ביצים. שני חצאי זיתים, לא ביצים, שני חצאי זיתים וחוט של בצק ביניהם. רואים, כל שוי לנטל החוט ונוטלים ממו, נוטלים, ניטלים ממו, חג ובר, לב נוחל ובר. לא, זה פעם. על פי הבחנה, שראינו שהבחנה בין חצי זית לבין כזית, אז כתוב שאם שני חצאי זיתים ויש חוט ביניהם, אז אני חושב, כאילו יש זית מקום אחד, ולכן זה לא בטל, לפי מה שראים. אמרו לה, לא אמרה אני לה, בעריבה. בעריבה צריך שיהיו שני חצאי זית עם חוט ביניהם, בשביל להגדיר את זה כזית. אבל בבית חייב לבאר. את מה הוא חייב לבאר? את שני החצאי זיתים. מה הייתה מה? לזימנים דקניס לאו ונפלגה בעדדי. שמה שני החצאי זיתים כשאתה תנקה. קניס לאו. הוא מטטא אותם. שני החצאי זיתים יתחברו יחד. כשהם דבוקים בתוך העריבה, אתה צריך חוט בשביל שזה יהפוך להיות כזית. אבל אם זה על הרצפה, גם אם אין חוט, למה? תתתתת, זה יחבר אותם. קושיה, מה אכפת לי? מה אני צריך לחבר אותם, לא לחבר אותם? ואם לא לחבר אותם? כל חצי זית, אמרנו שצריכים לבאר. וכל מה שלא צריכים לבאר חצי זית, זה דווקא חצי זית בעריבה, בשוליים, לחזק. אבל על הרצפה. מה לחזק? מה אתה מחזק? אתה לא מחזק כלום, חצי זית. כשלעצמו צריכים לבאר. אז למה צריכים להגיד ששני כזיתים, ושני כזיתים האלה, כשאתה תתתה, הם יתחברו יחד. מה אני צריך שיתחברו יחד? כל חצי זית צריכים לבאר. זו השאלה הגדולה. על זה אביא שלושה תירוצים פה מהראשונים, ומהתירוצים האלו נסיק את המסקנה, מה הדין לגבי ניקוי הבית? מה זה ניקוי הבית? לטטא את הבית, אני צריכים לטטא את הבית לפני פסח או לא? חידוש הר"ן, ויקרא למידק, עלה, דבסמוך, הנה עוד דלת, דבסמוך אמרינן די שני חצי זיתים בבית צרלנה יבאר משום נזים נדמחנס ונפלה דדנה. ולמה לן הייתה מה? הבית, כיוון שאינו מקום לישה כלל, ואמרינן בי, דאפילו פחות מכזה הייתך לבאר, רק במקום הלישה. אמרנו שחצי זית לא צריך לברר, מה זה מקום הלישה? משוליים, מה זה השוליים? לחזק. רק שם חצי זית לא צריכים בהר. אבל הרצפה, רילשים על הרצפה. ואפשר. לבצק בקרקעו של בית. כיוון שעשוי להידרש שם ברגלי אדם. מבטיל לגבי בית, כי יחידי מבטיל בדוי פני הרבה. אומר הרן, חצי זית. שנמצא על הרצפה, הוא בטל. למה הוא בטל? כי עשוי להידרז ברגלי אדם. מה זה נקרא? עשוי להידרז ברגלי אדם. פשטות הכוונה. שיש לי בצק. אם אני דורס עליו, אז הוא הופך להיות חלק מהרצפה, והוא נשאר ברצפה. אני מזכיר שבאותם ימים הרצפה הייתה עשויה מאדמה, מחול. ממה היה מורכב החול הזה? מכל הבא ליד. ואם יש בצק ודורסים עליו, שכח, הופך להיות חלק מן הרצפה. וזהו זה.
אם אתה תתתה ושתי החתיכות ייפגשו יחד, אז יהיה כבר כזית, וכזית לא בטל. אבל פחות מכזית בטל מתי? ראוי להידרס ברגלי אדם. רמב"ן. אלמלא נפלו הדדה, זה אני כתבתי אם אני פלוטה. אינו חלבר, משום דבצק שבסתזקי הרבה, שבסתזקי קרקעו של בית. הנה, בצק שבצדקי קרקעו של בית, כמקום עשוי לחזק דמי. תראו מה שהוא אומר. יש לך בלטות, לא בימינו. זה יש סדק, בתוך הרצפה, נכנס שם, נכנסת חתיכת עיסה, העיסה הזאת הופעת להיות חלק מן הרצפה, עשוי לחזק דמי, שאינו מקפיד עליו, ועשוי להידרש שם. הוא משאיר אותו שם. אומר החזון איש, בימינו אף אחד לא משאיר משהו על הרצפה, במחילה. אם יש חתיכת עיסה שנופלת על הרצפה, אפילו מישהו ידרוס עליה, מה, הוא ישאיר אותה על הרצפה? מה פתאום, הוא זלק אותה. זה לא כמו עיסה שעשויה לחזק את הרצפה. משום דבצק שבסדקי קרקעו של בית כמקום עשוי לחזק. יש קרקע, אבל הקרקע יש סדקים, והבצק נכנסת שם, הבצק נכנס שם, הוא ממלא את הסדק, זהו זה. מכאן, רק למען דעת, מה שיש בצד השני זה לא קשור לעניין. הצדדים השניים של הדף זה סתם דפי טיוטה. זה לא קשור לעניין. אוקיי, אני ראיתי כבר שאתם נבלים שיש פה עד 12 בלילה, אז זה בסדר. זה לא, הצד השני לא קשור לעניין. אומר השלטי גיבורים, מסיק מזה. השלטי גיבורים, תראו מה שכותב. השיטי גורם של מריאז, ומוזרי זה כיני, אומר אף בבית, אין צה לבר אלה פירועים של עיסה. אבל פירועים של פת אין הנחשבים לכלום. ואני אומר עכשיו, פירועים של פת מברים אותו בתחילה, כשנראים לעין, תרשמו פירועי עיסה, כמובן בקום חסר היות. אין לא מפורש, פירועים שנמצאים על הרצפה, צריכים לבר. מריאז. הוא רצה להבדיל בין פירועים של פת לפירועים של עיסה, אבל בעצם אין הבדל. ולכן צריך לבאר פירורים. ומכאן הלכה למעשה. חיי אדם. חיי אדם. והצריכו חכמים לבדוק בחורים ובסדוקים. ואף על גב שבחורים ובסדוקים אין לחוש אלא לחמץ כלשהו כגון פירורים. לפני כמה ימים מישהו אומר לי, שמע, כל מה שצריכים לבדוק, זה רק פחות מכזית. פירורים זה כלום. חיי אדם. חזרו חכמים לבדוק בחורים בסדוקים, ואף על גב זה בחורים בסדוקים, אין החוש אלא לחמץ כלשהו, כגון פירורים, ופירורים הם אלה בת לב, ונובר משום באופן בשום האופן. מכל מקום יחשש עד השמה יבוא לא אוכלו, צריך לבאר אפילו כלשהו. הנה, זה החזון איש. זה לא החזון איש, זה חיי אדם. ותראו מה שהוא כותב. ריאז, בפירוש, ובפריב חדש, חולק. ולפי שאי אפשר לבדוק ואנחנו מזדקים אלה לידי נר, שאור היום אינו מועיל לחורים, לכן ניתינו שכל הבדיקות הוא יעלה לידי נר. ושנר מועיל נר, ואין אור הנר מועיל ביום, לפחר תקנו לבדוק בלילה, שאז אור הנר יפה לבדיקה. אתם מבינים? כל העניין של בדיקת חמץ, ממאיפה הוא נודע? כל הסיפור של בדיקת חמץ, מבדיקת הפירורים. בדיקת הפירורים אפשר לבדוק בלי נר. נר מועיל רק בלילה. כל הסיפור של בדיקת חמץ, כפי שתקנו חזל, זה רק בגלל הפירורים. איזה פירורים? פירורים קטנטנים. גלוסקה יפפייה, אתה יכול לראות את זה גם ביום. אתה לא צריך נר. אפילו בלי משקפיים. זו שיטה ראשונה.
אחר כך נראה שבכל אופן אפשר גם לפי השיטה הזאת למצוא קולות. אבל כרגע לפי השיטה הזאת יוצא שצריכים לבדוק פירורים. פירורים לא בטלים. לא בעיסה ולא בפירורים של פת, אותו דבר. ומה שכתוב בגמרא, שאם יש על הרצפה, אז חוששים אר ורק שמה יתתה, וכשהוא יתתה יהיה כזית. זה שם בימים ההם, שעיסה הייתה עשויה להידרס, והייתה הופכת להיות חלק מן הרצפה, זה הופכת חלק מן הרצפה. לכן זה בטל ומבוטל, עוד לפני שהוא דרס, כיוון שזה עשוי להידרס. זה הכל. אבל פה אצלנו, זה לא, מה להידרס, לא להידרס, זה לא הופך להיות חלק מהרצפה, זה הופך להיות כלום. אולי נהיה פירורים, ממש באיזשהו מקום של אדם, בגינה. לא הופך להיות חלק מהרצפה, בגינה. אז לא צריכים לעבור עם זכוכית מגדלת על כל הגינה. לזחול בגינה עם זכוכית מגדלת, תבדוק אולי יש פירורים של חמץ. למה? עשו להידרס, חלק מהרצפה, יאכלו את זה תרנגולים, למי שיש לו תרנגולים. יש שיטה שנייה. היא כבר מוזר באיזה מידה בשיטת רש"י. כל מה שאנחנו מדברים, שיש הבדל בין יש כזית, כזית עם שני חצי זית עם חוט, ויש ובצדדים חצי זית צריכים לבאר, אם זה לא עשוי לחזק, זה רק אם יש בסך הכל בתוך הריבה כזית. כל הסיפור שלנו מדבר שיש בסך הכל כזית, לא שיש רק חצי זית. תסתכלו ברש"י, תחזרו לרש"י, דימו מתחיל בשורה השנייה. שמה מינו עד בפחות מגזית לא חשיב, אתם רואים בשורה השנייה ברש"י? בעמוד הראשון. מצאתם? שורה שמתחיל בפחות מכן בטל מביאותו. מצאתם? שמה מינו עד בפחות מגזית לא חשיב. אף על גב דייקה בפל גזית הכתובה. כל הסיפור מדובר שבערבה יש המון, יש בסך הכל כזית. אם זה בא למטה, אז זה בטל. אם זה בצדדים, זה מחובר. איך זה מחובר? בלי חוט. הנה, תוספות רבינו פרץ. ומכל מקום אומר רבינו יחיל. נרו עדן. שיש ליישב פירוש רש"י. שלעולם פחות מכזית עובר אחד אבי במקום שנסו לחזק. ולא רק השם ילקמן. משום דמרינן שהכלי מצרפו לכזית. ואף אגב שדם במקום אחד. וכן ידע בירושלמי שהכלי מצרף. והבית אינו מצרף. כל הסיפור מדובר רק כשיש כזית. עד עכשיו הבנו שכל הסוגיה מדברת שיש רק פחות מכזית. לא! יש בתוך הרבה כזית, כזית. השאלה מתי זה מצטרף, מתי זה לא מצטרף. ברצפה זה לא מצטרף. אומרת הגמרא, כן, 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 אמנם זה לא מצטרף, אבל יש חשש שזה כן יצטרף. למה יש חשש שזה כן יצטרף? על ידי זה שיתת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 
לעולם לא חייבים לבאר. כל מה שמדובר כאן, שיש חצי כזית ועוד חצי כזית ועוד חצי כזית, האם הם מצטרפים או לא מצטרפים. משנה ברורה. פחות מכזית, על דברי השולחן ערוך, פחות מכזית, עשוי לחזק, בטל במיעוטו. ואם לאו, חייב לבאר. זה מה שזה הלכה. ודווקא, אומר המשנה ברורה, כשיש בין הכל כזית, זה שיטת רבנו יחיאל. ואז הכלי מצרפו. וכשלא נשאר בין הכל כזית, אין צור לבארו. ואפילו אין צור לבאר חזק. אז אם יש פחות מכזית, סך הכל פחות מכזית, בכלל לא צריך לבאר.
מקרר. הכלי מצרפו. עברתם סמרטוט. דקה ורבע. כמה נשאר? תצרף את כל מה שיש בפנים. כמה יש? עשירית כזית. לא צריך לבאר. תתתה את כל החמץ שבתוך הבית. אולי אם תתתה את כל החמץ שבתוך הבית, אולי תמצא כזית. אבל ודאי בכל חדר, אבל אף פעם אדם לא מתתה את הכל ביחד. מה זה כניס? מאיפה כניס? לפי רבינו פרי, רבינו יחיאל, והשיטה הזאת שמביא פה המשנה ברורה, צריכים לבאר פחות מכזית, רק אם יש בסך הכל כזית. אבל כותר המשנה ברורה, אכן באמת שמחולק מן הפוסקים בזה דדת הרבה פוסקים, אפילו פחות מכזית צרבי. אומר המשנה ברורה, זה מחלוק, מחלוקת ראשונים. האם פחות מכזית, מדובר פחות מכזית בודד, או פחות מכזית, הכוונה פחות מכזית בתוך מי, אבל סך הכל יש כזית. מובן? אז לפי השיטה המקילה, מה רם חלווה? לא. אומר רם חלווה, הטעם שיש באמת לפי זה, הבדל בין איסה לבין פת. למה? הטעם באיסה, כל החומרה הזאת, שמה הוא יתתה, ושמה שמה יהיה כזית במקום אחד. אומר הטעם באיסה, דין יחן סלה, אבל כזית שלם במקום אחד. למה? למה זה הופך להיות כזית שלם במקום אחד? מה? כי הוא נדבק. אבל אחר בפירורים, דפת לא. פירורים גם אם תתתה, לא יצר לך פה כזית, יצר לך כל מיני פירורים. מה? כן, עכשיו הוא אמר לחומרה. כן, נכון. מאירי. אומר, כל מקום דווקא בערבה שהם קבועים בה, אבל בבית חייב לבאר. אבל לא חוט בצק ביניהם, שכיבוד הבית מחמסם. ואף אחד שבפירורים אומר לו חשיבה, פירורים הם מתחברות זו עם זו, אבל איזה מדבקת, ונעשה את אחת. אז הנה. יש פה ראשונים שבבירור דיברו על היחס בין הסוגיה בדף ו' לסוגיה בדף מ"ה. לפי השיטה הזאת, המקילה, שוב, לא צריכים לבדוק, לא צריכים להתאמץ, כל כך בבדיקה בבית. הדבר היחידי שצריכים לנקות היטב זה ערבות. כלומר, כלי שמלשים בו את העיסה. איפה שמכינים את העיסה, אז צריכים לנקות. נקות. מה? בדיוק, אז תנקה, זה מהאפייה האחרונה. אולי נשאר כזית. בסדר. זה מה שצריכים לבדוק. בשביל זה לא צריכים אפילו... אפשר להתחיל לבדוק, לנקות את הבית בליל 14. וזה הכל. אז לכאורה לפי זה יש מחלוקת. סיכום. מה המחלוקת? מה? האם הכל על חצי זית בודד יש חובת ביאור? או על חצי כזית יש חובת ביאור? אם יש חצי זית ומצרפים יחד. וזה תלוי המחלוקת. המשנה ברורה כותב, יש מחלוקת בין הפוסקים. לדעת הרבה פוסקים, זה אפילו פחות מכזית צרבי. אבל יש שיטה שלישית. בא הכתוב השלישי, הוא מכריע ביניהם, לא מכריע, אבל המוסיף ממד, ועל פי הממד הזה, הדברים עשויים להשתנות. ספר יעין. ובצק שבסדקי הרבע, כתבתי בסוגריים, הפוסק, זה הספר יעין, כי לישנה המחמירה. עיקר צריך אדם להיזהר שלא לשאיר אפילו פחות מכזית במקום שלא עשוי לחזק. כמו הוא סובר? כמו הדעה שאפילו על חצי זית לבד
בלי שזה יצטרף, בלי שיש בשר כל כזית, צריך לבאר. אבל הוא אומר, והוא שראוי לאכל קצת. אבל אם הוא פחות מכזית והוא מתונף קצת, כיוון דעיקה טרטלריותא אינו חייב לבאר. מה זה טרטלריותא? גם פחות מכזית וגם מתונף. ומה הסברה? לא תאכל. אתה לא תאכל. אמר רב נחמן, שני חצי זיתים וחוץ של בצק ביניהם רואים כאילו שהוא לא נטל החוץ בהם נטלים אוכל ובער ואולי ונאכל ובער, כיוון שנמצא במקום מתונף מעט. כיוון שהוא נמצא במקום מתונף מעט, לכן מה? דווקא שני חצי זיתים וחוץ של בצק ביניהם, כלואי מה? שיש כזית. יש, כיוון שיש, כיוון זה מקום מתונף, צריכים כזית. אבל במקום אחר, אפילו פחות מכזית, צריך לבאר דסקין, בסמוד, במקום שנסו לחזק, פחות מכזית לבאר, אמרו לא אמרו אלא בריבה, ובאמת לא זמן, נקרא מסדף להדד. נושא שפחות מכזית, מתונף לא צריך לבאר. מרון חלווה. שייני הריבה. שהחמץ עומד במקומו ולא מאיס, ייקח אפילו פחות מכזית חייב, אבל בית למלכלך הוא מאיס לו. אבל בית יש חומה בשני חצי זית משום שמכאן זה דינן כזית. טוב, משנה ברורה. אכן באמת זה קטע שציטטתי לפני כן, אני מצאת אותו מחדש בגלל התוספת. אכן באמת, יש מחלוק בין הפוסקים, בזה דדת הרבה פוסקים אפילו פחות מכזית צריך לביאור, ודווקא כשרוג לאכילה קצת, אבל אם היה מתונף קצת ופחות מכזית, אני צריך לבאר לכולי אלמה. זה עוזר. לכולי אלמה. אז אדם מתכופף קצת, מסתכל מה קורה מתחת למיטה, לא רואה שם גלוסקה יפייה, הוא לא צריך לנקות. מה יהיה שם? פחות מכזית? מתונף? גמר. האם מותר לתנף? נקר סמרדות. חומר ניקוי, עבור, השפריץ על כל המקרר, אחרי שכמובן הוצאתי את העוגות כזית, זה מתונף, אפילו לא לבוא לאכול. נגמר העניין. אתה בודק את כל הבית תוך 3 שעות. מה, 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 מה יכול להיות? מה יכול להיות? כן. אבל אין לך רק חצי כזית בבית. אלא יש לך מה? אבל זה לא, זה לא, לא יבוא אף פעם במקום אחד. וגם יש כאלה שאומרים שבפירורים, שבפירורים הם לא מתחברים. אבל אפילו אם תאמר שפירורים מתחברים, אף פעם לא, אתה מטטה את כל הבית. ומה זה נקרא מטפה? אם אתה מטטה זה בשביל לזרוק, זה לא בשביל לאכול. ממה נפשך? אתה מטטה. מנקה מדי פעם את הבית. תודה רבה בשם אמא שלך. בסדר, אז מה אתה עושה? אתה מטטה וזורק. מה, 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 איפה יתחברו כל הפירורים? ושאדם ישים פה מגבת, יסוף את כל הפירורים, ישים בצלחת, מזלג, סכין, יתחיל לאכול את הפירורים. מה, מה, מה? איפה יש דבר כזה? אין כלום. אנשים מנקים מתחת למקרר. מקרצפים מתחת למקרר. אתה מסתכל, מותר למקרר. יש לכלוך, אין לכלוך. נפל, גלוסקה יפיפייה מתחת למקרר. אתה מוציא אותה, גמר העניין. בארונות, מסתכל, נגמר העניין. זמן בדיקת חמץ, 3 שעות, הורדתי את זה
ל-27 דקות ו-14 שניות. זהו זה. בניקת חמץ. אתה מתחיל בליל בדיקת חמץ. כמה דקות, בדקת את כל הבית. רידווה. יש מגדולי הדור שמחמירים בעצמם וחוששים ביום יום י"ד לקרקע בית שנופשים שם פירורים ולא אפשר למבדק שפיר, ולכן מה הם עושים אותו? כובדים אותו, כלומר מטטים, וחוששים דלור אמרינן חזקתו בדוק, ומביאים שם תרנגולים לכל הפירורים. דהה ודאי לב מלטהי ומשום פירורים לא חשיבו בטלה. הנה כתוב מפורש, פירורים חשיבו בטלה, ולא צריכים בגלל זה לטטה את הבית. כולם חושבים שאנחנו נמצאים את השאלות האלה, הכל כבר מבואר בראשון. נראה עוד תת, חכה נעזור לעוד חטא. הליכות שלמה. ובפשטות נראה, כבר היינו לפני כן, שהרב שלמה זלמן אוירבך סבר, שצריכים לעשות בדיקה של פירורים. ובפשטות, החזון איש, למדנו והחזון איש, אפילו ספרים. ובפשטות נראה, וכל זה לעניין ביטול. הבדיקה שפיר חייבים, משום גזירה של המלוך לם, כמו שכתב בחיי אדם. אך הכל פנים, לעניין ספרים נראה דעים חייבים ועוד כאן, משום דעני פירורים אשר אולי נסעים מאיסה, ודינן כדין חמץ של אקדש לפתום בדיקה ובדיל למיני. זה הכל. זה הספרה של מתונף. הוא ממציא ספרה חדשה ובסדר. זה הספרה של מתונף, אז הוא אומר, ספרים לא צריכים לבדוק. ספרים לא צריכים לבדוק. ובן ציון הבא שאול, ואנו לא ראינו לרבותינו שנוגעו, כן, לבדוק את הספרים. אולי אני יודעתי, תמה מן הקדמים שהוא מחשש כזית חמד בספרים לא חיישנן, שמה יפול ואוכלנו, ולא מצאו כזית. משום חשש פירורים גם כן לא חיישנן, אם משום לא חשיבה, אם משום מעט, או מטעם מהתורה, אם יאכלנו בקרד ולא חייב יודע, טוב, הוא מביא סברות אחרות, סברות פשוטות, מתונף, ועבור לאכול את זה. מיד נתייחס לזה עוד פחות. איזה רואים מפוסמים של הרב פנחס, חיים פנחס שיינברג. ראש ישיבת תורה אור, אחד מגדולי תלמידי חכמים, נפטר לפני שנים אחדות, כתב איזה קונטרס על בדיקת חמץ, שיחה שהוא נתן, ובאמת שם הוא כתב דברים נפלאים. אמר, תראו, בעבר, מה היה גודל של בית? משפחה שלמה הייתה גרה בחדר אחד. באמת, אני מתחיל לבדוק את החמץ בליל 14. כל המשפחה הייתה מצטרפת, בודקים חדר אחד. היו כמה אנשים, היו אנשים עשירים, שלהם דירה עם כמה חדרים. אבל בדרך כלל עשירים האלה, אלה גם משרתים ומשרתות, ועבדים ושפחות, שניקו להם את הבית. הבעיה שבימינו, יש לנו בתים בגודל של עשירים, בלי שפחות ובלי עבדים, ובלי משרתים, בלי משרתות. אז אנשים בודקים ובודקים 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 עד שיוצא דעתם. אז הוא אומר שאם יש פחות מכזית, פירורים, מתונפים, לא צריכים לבדוק. לכן המון המון מקומות לא צריכים לבדוק. היה לי ויכוח עם אשתי אתמול. אמרתי, לא צריכים לבדוק. אני שמחה פעם בשנה שהבית נקי. בסדר, זה כבר לא קשור לפסח, זה קשור סתם לניקיון. בסדר, שהבית יהיה נקי. אז כבר התרגלו שבפסח עושים ניקוי אביב, והכל הבית מצורצח ונקי. בסדר, אבל זה לא קשור לפסח. כי אז מה קורה? שאימותינו ונושותינו, אצלי זה כבר בדותינו, הן תורכות, עובדות קשה, קשה, קשה,
מגיע ליל הסדר, נופלות וקורסות. אז כל מה שזה, תרחו ובדקו את החמץ, וביאו את החמץ וביטלו את החמץ, בשביל להיכנס לפסח ולקבל את האור של פסח, ליל שימורים, אור היה בליל שימורים, זה קורסות מרוב עבודה. אני זוכר שפעם אחת היה לנו אורחים בליל הסדר, זוג, כל הסדר הם ישנו ליד השולחן, מרוב עייפות ותשישות. אז צריכים לדעת מה חיוני, מה לא חיוני. כמובן, אני לא אומר לכם עכשיו, תתחילו לריב עם האימהות שלכם, יגידו לכם, שלחתי אותך לישיבה, קלקלו אותך בישיבה. כמו ש בדיחה מפורסמת של אשתו של רב, הייתה שאמרה על בעלה, אם הייתי שומע עליו, שאתה שומע לכל מה שומר בענייני כשרות, היינו אוכלים טרף כל היום בבית. אז זה, לא, אבל זה, צריכים לדעת שזאת ההלכה. אף על פי כן, יש מקומות שאנחנו מחמירים. על אף כל זאת. תראו רעבל. עוד חטא. רעב על פי שמבטל אדם חמץ בליבו. וצריך לחפש אחריו ולבערו מן הבית בכל מקום שהוא. ולפיכך נהגו הראשונים לחוץ את הקתדראות והספסלים והשולחנות שהם הנדבק יום חמץ. וגם התיבות, תיבות זה ארונות. שאם יישאר באו, משהו חמץ שלא יתערב ממאכלו בפרח עשר מינו שלו במינו יסרים. אז הוא שואל, למה מה כל הבלגן הזה? למה לרחוץ את הקתדרות והספסלים והשולחנות והתיבות שישאר בהם משהו חמץ? ועד את מן בצג שבסדקה רבה, אם יש כזד מקום אחד, דבר רבה, אם כזד פתאום ידמי אותו. פחות מכזית לא צריכים, אז מה אני אם צריך לרחוץ את השולחנות ואת קתדראות וכו'. הנמילה, זה לא בעי להשתמש ברבע בפסח. ברור שהוא לא השתמש ברבע בפסח. למה? כי הרבע הזאת, מה היא? היא חמץ. וגם מה כזה, כמו קודם שעשו לחזק, הרבע אז בטל. אבל אם בעי להשתמש בה, אף אגב עשו לחזק וחשוב כי הרבע צריך לבאר. למה? משום דילמה יערב לה הוא בהדה, דעידי, משתמש בה ויעשר. נניח שיש לי פירור על השולחן, בטל, בטל ומבוטל, מתונף. בסדר, ואם אתה שם על, הבט, על, הבט, על, על הפירור הזה מצה, אז תאכל חמץ בפסח. אז מה שבא ממגע עם האוכל, ודאי שצריכים לנקות היטב, למרות שזה פירורים. מה הדוגמה? המקרר. אתה לא עובר בבל יראי בכל מה שיש בתוך המקרר. מדין בדיקת חמץ אתה לא צריך לבטל. ואתה לא צריך לנקות את המקרר ולקרצף אותו. שמה תאכל פירור מתונף. אף אחד לא הכניס את ראשו בתוך המקרר והתחיל ללקק את כל הפירורים המתונפים שבתוך המקרר. אין חשש. אבל יש בהחלט חשש שהאוכל שאתה מכניס, האוכל קשר לפסח שאתה מכניס בתוך המקרר, ייגע בפירורים האלו. אז מאיזה דין זה? זה מדין שאל תהיה צודק אלא תהיה חכם. זה הכל. זה מהדין הזה. אל תהיה צודק אלא תהיה חכם. כלומר, זה נכון, שאתה לא עובר את זה בבעלי רב מצא. ואתה אין לך חובת בדיקה מדין חזל. אבל יש חשש שבפועל זה יתערב. זה הכל. זה פשוט. אבל, זה מה שאומר. אכן, מקומות שמכניסים ממש אוכל, אז ודאי צריכים לנקות את זה. ובזה לא עוזרות כל הקולות שלמדנו בתחילת השיעור. אז בארון, או שאתה תנקה את החורים, אם נניח ארון שאתה מכניס בו אוכל לפסח, נניח... יש ארון שבו צריכים להכניס את, את המוצרים לפסח. אז תראה, המוצרים של פסח הם עטופים. טוב, עטופים. אולי, טוב. אז היצא לשים איזה נייר. אבל זה נייר הזה, לשים את כל הדברים. אל תתחיל לקרצף עם מברשת שיניים את כל הפינות. תשים נייר, ועל הנייר תשים את המוצרים של פסח. נגמר העניין. אין חשש שזה ייגע בחמץ.
כנ"ל בכל מיני מקומות. לא צריכים לקרצף, אפשר לשים נייר. נגמר העניין. אפשר יכול לעשות אותו דבר במקרר. לשטוף בנקות בערך את המדפים, לשים עליהם נייר, נגמר העניין. אחד המקומות הבעייתיים במקרר זה כידוע הגומי. הגומי שמסביב המקרר הוא נכנס בו הרבה חמץ. למה? פותחים את הפריזר, אם יש פריזר עליון, את העליון נופל בתוך הגומי. אז את הגומי צריכים לנקות במקרר, עם מברשת שיניים. אבל זה בשביל לנקות את הגומי לא צריכים להתחיל מחנוכה. גם לא מפורים. יכול מראש חודש, אפילו לא מראש חודש. למרות שכתוב יכול מראש חודש. לא, לא צריך מראש חודש. אלא, אפשר להתחיל, מעט לפני כן. בכל אופן, הכולה הזאת, אם נסכם את הדברים, כל מה שראים. יש נמח לא יקט. אני אתחיל מהראשונים, לא מהאחרונים. ישנה מחלוקת. האם מה שכתוב בגמרא שפחות מכזית, שלא עשו לחזק, צריכים לבאר אותו, האם זה חצי זית לבד, או רק חצי זית שמצטרף לעוד חצי זית. זה מחלוקת ראשונים. המשנה ברורה מביא את שתי הדעות. גם למי שסובר שיש חיוב בביאור חצי זית לבד, זה דווקא חצי זית נקי, ולא חצי זית מתונף. ומה שכתוב בגמרא שחצאי זיתים, כשמטטים יכולים להפוך לכזית, זה דווקא בעיסה, שתדבק יחד ולא בפירורים. ואפילו מי שחושב בפירורים, בימינו אין בתוך הבית חצי זית, זה גם תתתת כל הבית, לא יהיה כזית, וגם יהיה כזית, זורקים אותו, אין חשש שמה תבוא לאכול אותו. אבל המקומות שמאים במגע עם אוכל, מקומות האלה, אי אפשר להשאיר אפילו פירורים קטנים, שמאוסים, שמה ידבקו לאוכל, ותבוא לאכול אותו. זהו זה.